ברוכים הבאים לעוד סרטון של הדרקונים השקטים. אני פנדגר בר 5, והיום אנחנו נשחק ב-Need More Playtime. רגע, יאללה, אני האורחת המפתיעה, אני באה אליי. קוראים לזה הדרקונים השקטים, לא הדרקונים הזרקים. אני רוצה שישמעו אותי. את תתני לי שישמעו אותי. אני לא אשתות. ואני אליאן רואו, 1, 2, 3, 4, ואני האורחת המפתיעה. למה רובלוקס ניתק אותי? רובלוקס מעצבן. תנסי מהטלפון. אתם למטה ואני רוצה להיות שתי מסכים, כי אני הגיימרית הכי מצליחה בכל הארץ. פרועה לפעמים. כן, זה מה שאני פרועה, מה אכפת לי? מה אכפת לי? אז יש לי יותר חברים גם, יש לי 24 חברים. המשימה הראשונה, Objective Take a Bat. המשימה הראשונה שלנו זה להתקלח. אז בואו נתקלח. נכנסתי לאמבטיה. זה חברים וחברות שלי, כאן אליה. בואו, 1, 2, 3, 4. ואני האורחת המפתיעה שלא התפרצה לתוכנית בשום אופציה שלי. המשימה השנייה, Part 1 Play. נו כבר. תתחבר במשחק שלי. פליימס. טוב, אז אני לא האורחת המפתיעה, כי אי אפשר לראות אותך במשחק הזה. לידמורים. רק תשמעו אותי, האחים של איילה, רק תשמעו אותי. אני משחקת במשחק הכי כיפי בעולם, יש לי גדוד שם. כן, כן. מה, במשחק זה מיקוס? נדמו פליינס. נו, ללכת לבחור משחק אחד אולי? אני לא יודעת. והכי מפתיע לכולם. תעקבו אחרי יאללה, תעשו לייק וסאב. לא לגעת. ותודה רבה אם אתם... אוקיי. נגעתי במשהו שרשום לא לגעת. נראה לי שזה סוג של פצצה. אוקיי. אין מה הולך לקרות. זהו? אוקיי. לבית שלי. אוקיי. פוצצתי את הבית שלי. אחד אופציות, משום שזה אני ממליצה לכם על האפליקציה, קליק אותו, כי אז לא תצטרכו להקליק. משחק סוף כן, אני או משהו. עכשיו אני אומרת לכם, תעקבו אחרי יאללה, תעקבו אחרי יאללה רואו. לא קוראים לי איילה רואו. קוראים לי פנדגר 25. סתם, אחרי פנדגר 25. טוב. תגידם שתהיה פנדגר 135. ייי, יש לי גדול. לשים את התיק בחדר הזה. זהו, הנחתי את זה, את התיק, עכשיו למקלחת. אני לא מבטיחה שנגמור את המשחק הזה היום. יש פה אין ספור סיומות. לא, אוקיי. אנחנו לא משתמשים
בשום למה נתקעתם? רובקס. יודעים מה? אני כן אהיה אורח. אני אהיה אורח. יודעים למה? כן, כן, שמעתם אותי נכון. לוקחים פיג'מה. אם יש לה טן, בטח. יש לה רק 3 עוקבים קומפיוטר. ואני אחד מהם. אחותה קטנה. להדליק את הקומפיוטר, אל תעקבו להדליק את אחריה. המחשב, היא רק עם 3 עוקבים. והדמות שהם משפחה וחברים. מתחילה לשחק. ואנשים זרים. האמא או הסבתא התעוררה כועסת. כן, תעשי צרות, מה את מצפה? כן, עכשיו אני משתלטת לך עכשיו. על הערוץ. אני משתלטת לך על הערוץ. ככה זה החיות קטנות, אי אפשר בלעדיהם, אי אפשר טוב. אמא שלי בודקת. סון. בטח שתעשה. זאת אמא שלי. היא אומרת לי שאני צריכה לעשות מטלות לפני שאני הולכת לשחק. לא נותן להיכנס, אני לא ממליצה עליו בכלל. בכלל אני לא ממליצה עליו. אל תעקבו אחרי הידיים. לקחת זבל. גם מכאן. אני צריכה ללכת ולחזור. טוב. איפה הפח זבל? אני הולכת להרוס את הבית שלי. אליה? איפה הפח זבל? את חושבת שאולי תאכלי? אני הולכת להרוס את הבית של אמא של בקופה. אליה, אז אני עדיין לא אהיה. אליה, אולי תאכלי לשחק במשחק במחשב בזמן שאת משחקת במשחק בטלפון? אותו משחק? יכול להיות טוב לי לפגוש את עצמך. חבר'ה, אל תעקבו אחרי הילדה. אני אומרת לכם, אל תעקבו. יש לה רק 3 עוקבים. 1 חברה, 1 רק מישהו ואחד מישהו לא יודע. אמא, יש לך מושג איפה הפח זבל פה? כי אני מסתובבת בבית כבר שעה ואני לא רואה שום פח זבל. איפה אני אזרוק? אני מצטערת שלא הפעלתי לאחרונה עקב כל המלחמה. קראש. טוב, קיבלתי את סיום את ההתנגשות במכונית, כאילו תאונה עם הרכב. ושוב, מההתחלה, אני מצטערת שאני לא הפעלתי לאחרונה, עקב המלחמה לא היה. זה שהיה מלחמה לא אומר שלא היה דברים לעשות. אז אני מצטערת, הנה הפח. טוב, מצאתי את הפח. הפעם אני לא ירוס את עצמי או את הבית. אני מקווה. תפסיקו עם הפרסומות. טוב. לקחת אמבטיה. לקחת אמבטיה, לעשות אמבטיה. לקפוץ אמבטיה. פשוט לקפוץ לאמבטיה. אני על המטוס הכי קול בעולם. מאוד ממליצה לכם. עכשיו נשאר לנו. עכשיו המשימה הבאה זה להחליף לפיג'מה. ונפעיל את המחשב.
וכמו פעם קודמת, האמא התעוררה, שלחה אותנו לזרוק זבל. בינתיים אין משהו מיוחד. היי, נראה לי היא רוצה לעזור לך. היא לא רוצה לשמור את המטוס. היא שמרה לי את המטוס בארצג'מת. כנראה שהשם שלי זה סון. סן. תעמוד את זה. היא שולחת אותי שוב לזרוק את הזבל. להריסה? ובטח כמו נגמור. אחרי הזבל יהיה לה עוד משימות בשבילי. אז ניקח את הזבל זריז. נזרוק אותו. ונשאר עוד 3 שקיות זבל. למה יש כל כך הרבה זבל בבית? ויהיה לי יותר מ3 שקיות. אבל אפשר לשחק עוד פעם בטלפון. לא. כי הטלפון שובר את העיניים. אתה רוצה, ותפתח מחשב, תשחק במחשב. טוב. בחדר שלי אין זבל. הנה, פה שתי מחשבים על המשחק. תזהירו. האחד אני יכולה ממש. אחד לפני האחרון. יש לי צינון קשה. יש לי צינון קשה. אני באמת לא מסתכל, היה לנו את זה. כי זה משחק נגמור. והצקית האחרונה. זהו. זה... עכשיו ללכת לאמא. אם אני לא טועה, השארתי אותה פה בחדר, כי הנה היא בחדר. שואלת אותה שוב. בוא נעשה אם אני יכולה לעשות. עכשיו. Give mom a copy of כאילו כוס מים. אני מבקשת להביא לה כוס מים. אז אני מקבל כוס מים. כוס. הנה מים. למה? טוב, לא משנה. יש לי כמה מים סגולים כנראה, תוראה לא משהו. אולי יש לנו במקום מים ענבים בארז. שאלתי אותה שוב. היא אומרת לי לא. יש עוד עבודות לעשות. עכשיו כל טואלט, לנקות את השירותים. זאת המשימה שלנו, לנקות את השירותים. אז ננקה את השירותים מהסתימה. ואשאל שוב את אמא. בטח נגמר לך הדלת, נפל. לא, נפגעתי בכדור פורח. נתקף בכדור פורח? מה אתה צוחק עליי? זה קצת מספיק. ואיילה, למה לפעמים את לא מראה חלק מהפרצוף שלך? חלק קטן? בקרוב יהיה לה מוצרים. כן. איזה שקר. בטח המוצר שלה. היא עושה מוצרים לעצמה. בטח המוצר שלה. אני לא עושה מוצרים לעצמי, אני יוצרת גרסת אלפא, זה אומר גרסה ראשונית של כל מיני מוצרים, אולי תעשי חולצה שלה, אבל הם לא קשורים ללוגו של הערוץ או לערוץ עצמו, הם פשוט קשורים לכמה מהעיצובים שלי.
אם אתם רוצים איזה יום אחד אני אראה לכם כמובן. תרשמו בתגובות אם אתם רוצים. שעדה. טוב, גמרתי לנקות את הבית, עכשיו לקרוא שוב לאמא. אמא מסתנת כמובן. עכשיו אני יכולה לנקות. לדעת איפה העכבר? סליחה על כל הרעש. משפחה גדולה. טוב. Make mom some bread. טוב, אני לקחתי את ההמבורגר. אני מכין גם את ההמבורגר. נראה לי זה... הרסתי לך את הערוץ, זהו. אף אחד לא יכול. הנה אמא, המבורגר. את רוצה צלחת עם ההמבורגר שלנו. אז אני אביא לך צלחת להמבורגר. עכשיו אני אביא לך את ההמבורגר. איפה העכבר הזה? תקשיבו, לא קשב. הנה, בבקשה, אמא. אוכל לא קשוב, כמו שאת אוהבת. יש בחלל. אולי זה קשר כי היא לא יהודיה. אני לא יודעת. עכשיו, אני יכולה לשחק? לא לצעוק, הילדה בשידור. עדיין לא. Find the car. אולי ככה אני לא אפול. The car? Find the car. להניע כאילו את הרכב? יש! הצלחתי. נו. כן. אתה לא מכיר את עצמך. אבא, עוד 3 ימים תבדוק במחשב מה עשו טוב. במשחק של הילד, וככה הם ידעו תעשה מסתומס שלי. לא, כי אתה לא תופיע. אמרת את זה. אני מדבר עכשיו. ואם אתה תופיע, היא תחתוך אותך. בוא נראה. שעת. צפנתי את אמא. אמא הצפנה את אבא. אנחנו נכנסים ביניהם עכשיו. אוקיי. טוב. פלנט. סוף מכות. אתה לא... אני לא חושב שאתה יכול לשחק או לעשות את קרוס. טוב, עכשיו בוא נעשה לעצמי. עוד קנה. נמוי. טוב, אני חושבת שזה מספיק להיום, אז רגע, אולי תעשה ביי. זה פחות מדקה. ואריגטו גוזיימסטה לכולכם שצפיתם. מקווה שנהנתם, תכתבו בתגובות אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, או שאתם רוצים סרטונים על משחקים אחרים. סוניק! לא תקבל כי לא... תעשי בשבילי סרטון סוניק. תרשמו בתגובות אם תרצו סרטון על עיצובים או סרטון סוניק. סרטון תעשי את זה של העיצובים. תעשי את סרטון היום כי אז... אחר, ותרשמו בתגובות איזה משחקים אתם מאוד רוצים שישחק. את מדברת ביי. על עצמך, אף אחד לא צופה בה.